שלום לכולם, אני תמיר מ-ILM Toolbox, אנחנו המפיצים של GitLab בישראל, וממש לאחרונה יצאה גרסה 12.2, ובין עשרות הפיצ'רים החדשים יש אחד שמאוד מעניין, וראיתי שהרבה אנשים חיכו לו, למעשה מאות אנשים, אפשר לראות את זה בדיונים הפנימיים של הפיתוח של הפיצ'ר הזה. זה למעשה פיצ'ר חינמי שזמין בכל הגרסאות, גם בענן וגם on premises, והפיצ'ר הזה למעשה יכול לחסוך זמן ריצה של ה-CI, וגם לעזור בעצם לסיים את הדיפלוי, את ה-CD, הרבה יותר מהר, בפחות זמן. אז מה בעצם עושה הפיצ'ר הזה? בשמו המלא זה Directed Acyclic Graph, ולמעשה בתרגום חופשי זה גרף מכוון לא מעגלי, שם קצת מדעי, מזכיר את מדעי המחשב למי שזוכר, ורציתי בעצם להסביר מה תכלס הוא נותן. אז נניח, ויש לכם כמה stages, כמו שמקובל כמעט בכל הפרויקטים של CI/CD שאני רואה, וכידוע, בפרט בגיטלאב, אם בכל סטייג' יש לנו כמה וכמה ג'ובים, אז הגיטלאב CI יריץ את כל הג'ובים באותו סטייג' ורק אחר כך יעבור להרצת הג'ובים בסטייג' הבא. אז לא עוד. אז בעצם הפיצ'ר הזה מאפשר לנו להריץ ג'וב ספציפי מסטייג' מתקדם יותר, אפילו שריצת הסטייג' הקודם עוד לא הסתיימה. מה שעד כה לא היה אפשרי בגיטלאב CI. אז איך זה בעצם עובד? אז עכשיו נכנסת לשימוש בגיטלאב CI מילת מפתח חדשה בשם needs, ובה מגדירים עבור כל ג'וב מסוים מיהו הג'וב שבו הוא תלוי. איפה זה שימושי? אז יכולים למעשה להיות כל מיני שימושים, ואני אתן רק, אני אתן דוגמה אחת. נניח ויש לנו ריפוזיטורי אחד שאנחנו משתמשים בו לבנייה של אותו קוד גם ללינוקס וגם למק, והבנייה של הלינוקס מוגדרת להיות הראשונה שתרוץ. אז מבחינתנו, כאשר הבנייה של הלינוקס הסתיימה, אז אפשר בעצם כבר להריץ את הג'ובים של הבדיקות ששייכים ללינוקס, בלי לחכות בעצם שהריצה של שהבנייה של המק תסתיים. אז בואו נראה איך נראה קובץ ההגדרות, ואחרי זה ישר נראה איך זה נראה בפייפליין, והכל יהיה הרבה יותר מובן. אז למעשה קובץ ההגדרות, הגיטלאב מקף CI YAML, אז אפשר לראות, אפשר בעצם, מי שמכיר את התחביר, אז אפשר בעצם לראות פה ג'ובים ולאיזה סטייג' כל אחד שייך. אנחנו רואים שיש לנו, אני אתמקד כרגע בשניים, בסטייג' בשם בילד, ואחר כך סטייג' בשם טסט. ולמעשה עבור, אפשר לראות פה אוסף של ג'ובים, ואפשר לראות שפה התווספה מילה חדשה בשם needs, שלמעשה מה שהיא אומרת זה שהג'וב הספציפי הזה תלוי בג'וב אחר בשם linux.build. ואפשר גם לראות שיש את התלויות האלה גם בג'ובים אחרים פה בהמשך. ובואו נראה איך זה נראה בתרשים הגרפי של הפייפליין. אז למעשה זה נראה ככה, יש לנו שני סטייג'ים, יש לנו בילד ויש לנו טסט. ולמעשה אפשר לראות בתמונה, לקחנו אותה בעצם תוך כדי ריצה, שעוד לפני שהסתיים המק בילד, אתם רואים שבעצם הוא עדיין בזמן ריצה, אז רואים בעצם שאלה של הלינוקס, בעמודה הימנית פה בטסט, יש להם כבר וי ירוק, כלומר שהם הסתיימו, ולמרות שבעצם המק נקודתיים בילד עוד לא הסתיים, אז זה בעצם ממחיש את העניין, כי מה שראינו בעצם בקובץ הגדרות מקודם, זה ששני אלו, לינוקס נקודתיים RSpec ולינוקס נקודתיים השני, אז למעשה הם תלויים בלינוקס נקודתיים בילד. וזה בעצם ממחיש את העניין. אז זה בגדול על הפיצ'ר הזה, אני מניח שאתם תמצאו לו גם עוד שימושים, וכמו תמיד אני מזכיר שאם תרצו להכיר קצת יותר את גיטלאב, אז יש לנו אתר עם הרבה תכנים מקוריים, גם בעברית, אנגלית, צרפתית, וזה שבעברית נמצא בכתובת שמופיעה עכשיו. וגם כמו תמיד אני אזכיר שאם אתם רוצים לשאול על ההבדלים בין הגרסאות, יש גרסאות חינמיות, יש גרסאות אנטרפרייז, מוזמנים לפנות אלינו באתר או בגיטלאב@tailm.toolbox.com, וגם אפשר להוריד טבלת אקסל שהכנו לא מזמן שמפרטת את כל הפיצ'רים, מוסברים לפי גרסאות ורכיבים בתוך המערכת, אפשר להוריד את זה גם כן מאותו אתר. אז אפשר בעצם לפנות אלינו, לבקש גרסאות התנסות, כל גרסה שתרצו, וגם להזמין רישיונות, ייעוץ וכדומה. זהו בינתיים, ביי ביי.